לפעמים אני אומר לעצמי, אדוני היושב-ראש, בגיל 37 עשיתי כמה הישגים בחיים, הייתי אפילו סגן ראש עיר, חבר מועצה, שני תארים במשפטים, חבר בכנסת מגיל 35, תאר לך אם הייתי חכם, לאן הייתי יכול להגיע. זה עשיתי כלא חכם. זה תגובה לארץ נהדרת? תאר לך, כן, זה מה שאני אומר בערך. אוקיי. שמעתי פה את החברים עולים ומדברים ומציינים את רשימת ההישגים אחד אחרי השני, את עתידנו לאן ומאיפה באנו, את המבט של העולם כולו, איך שהוא מסתכל. אתה בינתיים תשב במקום ואל תהיה לשום מקום, עברת מספיק מפלגות. תן לי להתרכז בעיקר, אדוני יושב ראש. אני... חבר הכנסת, חסון. אתה ניצחת את הסטטיסטיקה, אתה מדבר איתי על מדעי? זה מדע בדיוני מה שאתם עשיתם, אחי. מה אתם מתחשבנים איתי על הזמן? אני עכשיו לא יורד. משפט מחץ, יואל. אבל יש סדר במליאה. היית, אתה רשמת? יש תקנון. חבר הכנסת חסון. אתה יודע מה? חבר הכנסת חסון. אני רשמתי את זה, חבריי למחנה הציוני. תודה רבה. שעמדתם לי עם שעון וסטופר. תודה רבה. 100%. תודה רבה. 100%. לא, משפט מחץ. אני לא אגיד משפט מחנץ, אני אגיד משפט מחץ. פדן. מה לעשות? ככה זה עובד בדיקטטורות קיצוניות. מיקי, זה משפט המחץ? לא, זה חצי משפט מחץ. משפט המחץ עכשיו מגיע. נו. משפט המחץ. יאללה, תמחץ. בדיוק כמו שאמר לך. אני אמחץ את המשפט. אתם, שמע, הנאום הזה שלך יועבר בכל תחנה, יאללה. השרה, את הולכת? לא, כי אם היית הולכת, הייתי הולך גם. תיבחני על הדברים האלה, גברתי. אילה טוב, תציע פעם הצעה שאני אאלץ להגיד הצעה טובה. הוא אילץ אותי. תציע משהו, לא כל הזמן הצעות. תודה רבה. את רואה, כשצריך, או להפך. או להפך. חבר הכנסת מוזס, שהגיע רק לפני כ-10 דקות, יצטרך להישאר עד סוף הדיון. אתה לא צריך להתפלל משהו. קיבלתי גם הודעה עכשיו, שנולד לי נכד למזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, רב מוזס. לך לבית חולים, תבקר. אז אני רוצה להבין לך. אני רוצה להבין לך. לך לבית חולים, מה אתה עושה פה? מוזס, אז הנה. איזה מין סבא אתה? הרי מה יקרה עם הכסף? הכסף יגיע למרתפים של המנהיגים שלהם. היות והפסקתי אותו פעמיים, אני מוסיף לו 25 שניות. זה קשה לשמוע, אדוני היושב ראש. 25 שניות שלמות. לא, זה לא מספיק לי, אני אבקש עוד קצת. תמשיך. ואז אני אומר שברגע שהמרתפים שלהם חשוב שאנשים כמוך ידברו. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.